ארצות הברית לעומת ישראל מעודדת רכישה. הבנק הפדרלי אומר, אומר, תקנו עשר נכסים, אוקיי? יש לכם את כל הנכסים האלה, משכנתאות מגובות ממשלה. נכס ראשון למגורים, שתיים, שלושה, מה שנקרא second home. אני יכול בתור ניו יורקר לקנות עוד סקנד הום שיהיה מס. לי בפלורידה וכולי, ריביות מאוד נמוכות, ואחר כך זה בתים להשקעה. ואין מיסים לדירה שנייה, שלישית וכולי? אין מיסים. איזה כיף. אין, אין, אין. להפך, תקנה. לא רק זה, בארצות הברית, על המס, על הריבית שאתה משלם, אתה מתקזז בהוצאות. איזה יופי. אז אני, כמעט 15 שנה בארצות הברית, רואה חשבון שלי, אלוף, תודה צחי, כל שנה מקבל צ'ק מהממשלה של 15,000 דולר. לא רק שאני לא משלם מיסים, למה? כי אני דואג כל הזמן. להשקיע. זה לא אל... עושה לי סחרחורת, <laughs> מרוב שבארץ זה כל כך הפוך מזה, זה כל כך... אל תקנה, תשאר בינוני, תשאר עם הבית היחיד שלך, כי אם תקנה עוד אחד, תשלם 8 אחוזים, ולא ניתן לך משכנתה, ניתן לך רק 50 אחוז <laughs> על דירה, <laughs> כאילו, אל תקנה! <laughs> <laughs> למה? <laughs>